בוחר בחנואלה, ועוד, ועוד, ועוד. יקירת הצוות והאהובה ביותר, לא רק על המדריכים, גם על התלמידים, גם על המנהלים. אין עלייך, דניאלה, אוהבים אותך מאוד, מאוד. השיר הבא מוקדש לך, דיג'י צ'ארלס. אנחנו לא נפיל אותה באוויר. דניאלה, מזל טוב! אלון, אתה שומע עליה, שלא יעיפו? אין באוויר. סליחה. טוב,
אז אנחנו לפני שלנו, שקודם שוב, המון המון מזל טוב, אוהבים אותך מאוד כאן, כל הצד.